מצא פרינסיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. Saw me stand alone without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me say in a prayer for someone I really could care for. And then there suddenly appeared before me the one my arms would ever know. I heard somebody whisper, please adore me. And when I looked, the moon had turned gold. Blue moon, now I'm no longer alone, without a dream in my heart, without a love of my own. And then there suddenly appeared before me the one my arms would ever hold. I heard somebody whisper, please adore me. And when I looked, the moon turned to gold. Blue moon, now I'm no longer alone, without a dream in my heart, without a love of my own, without a love of my own, without a love of my own. Blue moon. בחדר ההתייחדות על אבן שיש חרוטים שמות הגיבורים, מיטב בני גבעתיים שהקריבו נפשם על מזבח המולדת ושחרורה. חפציהם האישיים, מזכרות צנועות ויקרות, השאירו אחריהם הבנים שנפלו. ותיקי גבעתיים נטלו חלק פעיל במאבק על המדינה בדרך. מפקד ההגנה בגוש דן ומנהל משרד הביטחון ענדו למבריחי הנשק, אנשי הסליקים, עובדי התעס ואנשי השורה האפורים את אות ההגנה במסדר שנערך באצטדיון המקומי. שמחת החג מתפשטת ברחובות. אזרחי גבעתיים מקבלים את פני ותיקיה בוניה. בעצרת חגיגית וריקודי עם מגיע החג לסיאו. ברוכים הבאים לערב של סיפורים, והפעם
הסיפורים הם מגבעתיים, והם מגבעתיים ומשודרים אליכם בכל הארץ, כי אנשים שומעים גבעתיים, הם יודעים עיר קטנה עם הרבה מאוד היסטוריה. וזה מעניין שבארץ הזאת דווקא הערים הקטנות הן שעושות את ההיסטוריה, וגבעתיים היא אחת מהראשונות שבהן בתוך המערך ההיסטורי של מדינת ישראל. הרבה דברים קרו כאן, ומעט אנשים, אבל הרבה סיפורים. מל רוזנברג, פרופסור מל רוזנברג התחיל, ואנחנו היום בזמר בשפה האנגלית, כי אנחנו רוצים להזכיר לכם את ימי המדעת, בכל זאת, עם אקצנט קצת אמריקאי, אבל בכל זאת אנחנו ניתן לכם את ההרגשה כאילו היה כאן המנדט הבריטי, והשירים היו לחלוטין בריטים. ואנחנו רוצים להזמין לבמה את האנשים הטובים שיביאו לנו את הסיפורים, שהם היסטוריונים מקצועיים והיסטוריונים שעשו את הדברים האלה, כמו הספר הזה שנוצר לגבעתיים, גבעתיים מבראשית, שכתב וארגן את הספר הזה וערך אותו זאב ברקוביץ' ברקן. אני אזמין אותו לבמה. זאב ברקן, בוא. ולידו דוקטור גבעתיימי, שיש לו סיפורים עוד מהימים ההם של אנשי גבעתיים הראשונים שבנו ועשו, והיום הרחובות הנקראים על שמם של האנשים האלה מציינים עובדה שאי אפשר למחות. אני מזמין לבמה את דוקטור אורי קושניר, בבקשה. אורי, בוא מפה, יש לך מרכז במה, כך הכל, הנה זה שלך. אתה גבעתיים, אתה צריך להרגיש בבית. והאורחים פה בגבעתיים הם היסטוריונים. הראשון שבהם הוא אחד האנשים שכתבו ועמלו ועשו בעיתונים עוד בימים שאתם לא חשבתם שתהיה גבעתיים כל כך גדולה, במעריב ובחירות, והיום אנחנו גם שומעים ממנו הרבה מאוד בעיתונים האחרים. האיש שכתב והיה באמת אחד האנשים שליוו את ההיסטוריה הישראלית באופן פנטסטי, ואתם תשמעו כאן את הסיפורים שלו, שלמה נקדימון. אבל היית גם במעריב בהתחלת הדרך, לא? הנה, פה ושם. לא היה עיתון אחד שהוא לא היה בו, בקיצור. הנה. אוקיי. ואנחנו מזמינים לבמה אחד שצוחק אחרון, והוא באמת צוחק אחרון, ואנחנו נהנים לצחוק יחד איתו. יצחק נוי. דוקטור יצחק נוי בשבילכם. אפשר גם בלי הדוקטור, אבל אתם יודעים מה? זה לא מזיק. אל תשב על המיקרופון, זה יעשה לך בעיות. לא, זה יעשה לכם. חברים וחברות, אני מזמין לבמה את דוקטור אסתר כרמל חכים. בבקשה. ולכם חמישייה פותחת שתביא היום סיפורים 95 שנים לגבעתיים. כמה אני רוצה לחגוג את המאה עוד מעט. הנה זה בא, עוד 5 שנים ימנאייק, ואנחנו מתחילים את חגיגות המאה. וחגיגות המאה לא יסתיימו עד ה-200. זהו, אנחנו ממשיכים משם בגדול. לא יעזור בדין. זה כבר יהיה, רן קוניק יארגן את זה כבר עכשיו בקדנציה הזאת בצורה מסודרת. יש לו 5 שנים לעבוד טוב ולארגן לנו את המאה שנים לגבעתיים. אנחנו מחכים לזה, רן קוניק. טוב, איפה אנחנו מתחילים? אתה יודע מה, אני דווקא אתחיל איתך, זאב, כי אתה הרי על הספר הזה. אני רוצה ממך להבין, ממה זה נובע כל הדבר הזה של המעורבות הפוליטית וההיסטורית של גבעתיים? אתה הרי כותב פה כל כך הרבה פרקים על גבעתיים בספר אב קרס כזה. מהו החינוך הזה שמקבלים גבעתיים שלא מקבלים במקום אחר? לגבעתיים יש פרק שנקרא ראשוניות. שהם היו ראשונים בארץ, והמסורת השתרשה אחרי זה במדינה בכלל. הדבר הראשון זה החינוך חינם. שמעון בן צבי, ראש המועצה הראשון וראש העיר הראשון, כמובן עם צוות שעטף אותו, החליטו שחינוך חינם, עוד לא היה המושג הזה בארץ, בתל אביב. אתה רוצה להגיד שחינוך חינם התחיל בגבעתיים? חינוך חינם, ההתחלה שלו, פה הייתה... אז אם זאת לא היסטוריה שנוצרה בגבעתיים, תגידו לי מה נוצר.
כן. וזה יאמר לזכותו. זה הראשוניות באמת שהמשיכה את הסוסלת עד ימינו אלה. מאיפה בא שמעון בן צבי? מאיפה בא שמעון בן צבי כדי לקבל את החשיבה הזאת? כי הוא היה איש חינוך. קושניר יספר עליו. קושניר יספר עליו? אבא של קושניר היה יד ימינו של שמעון בן צבי. וגם לא קראו, גם לא קראו שמעון, נכון? היו שני שמעונים, היה שמעון קושניר והיה שמעון בן צבי. אבל שמעון קושניר נזהר מהפוליטיקה, הוא אמר לעצמו לא צריך. באותם הימים פוליטיקה הייתה, מה זה התנדבות, זה מעשה אצילי, חשבו על, אז דיברו על הפוליטיקאים כעל אנשים שעושים למען העם, הם באמת מובילים ותורמים ונותנים מתוכם. כמו היום, כמו היום. אבל מאז לא היה כלום ולא יהיה כלום. אז הנה בוא נראה רגע אחד. שמעון קושניר, אביך, מה בעצם הוא עשה בעיר הזאת בגבעתיים אורי? דוקטור אורי קושניר, קח את המיקרופון. באבן הבזלת של מצבתו על שפת הכנרת, כתב חתן פרס ישראל, הפובליציסט וההוגה ישעיהו אברך. מאנשי המופת של ארץ ישראל החלוצית, סופר אמת בלבבו, יכיר משפחת האדמה. את הקשר שלו לאדמה ולמשפחת האדמה הוא החל עוד הרבה לפני הגעתו לגבעתיים. הוא החל עוד ב-1916 על שפת הכנרת, על גדת הירדן, בניסיונות שהיו לגידול אינטנסיבי של ירקות ותבואות, כעוזרו של נוח נפטולסקי, שעוד נזכיר אותו. המשכו היה בכיבוש אדמות עמק ישראל, כאשר היה בין מקימי כפר יחזקאל, אחד משני המושבים הראשונים בארץ. שם היה עיקר וחקלאי מצליח משך כ-20 שנה, עמד בראש המושב ובהנהגת תנועת המושבים, ומה שהביאו לגבעתיים היה שב-1939 מוסדות היישוב בארץ בחרו בו לעמוד בראש האיגוד למען תוצרת הארץ, המחלקה החקלאית, שמרכזו היה בתל אביב, שזה היה גוף שהוקם להגנת ההתיישבות העברית בפני המזימה הערבית, שהייתה למוטט אותו על ידי הפצת תוצרת חקלאית ערבית זולה, מקומית, ויבוא מסוריה ומבנון. והגוף הזה, שהוא עמד בראשו, עסק בהסברה ובתעמולה בכל יישובי הארץ, ומצד שני בפיקוח ואכיפה על ידי מחסומים בכבישי הארץ ומפקחים בשווקים, למנוע את הכניסה והכנסה של התוצרת הזרה. סביב התפקיד הזה הוא התיישב בשכונת בורחוב והקים סביב ביתו גן עצי פרי מיוחד במינו, של עצי פרי סובטרופיים שהיו אז נדירים, כמנגו ואבוקדו, שהרכיב במו ידיו שלושה זנים על אותו גזע, גויאבות ואנונות, עצי נשירים למיניהם, מיני העדרים למיניהם, פרחים, ודאי גם פרחים. בשולי הגן הזה הייתה לו מחברת לגידול דבורים, לדבש ולהאבקה והפריה. חייבים לעשות כאן צדק עם שתי המצבות, לידו נחה לאה קומרוב קושניר, רעייתו, שכתוב על המצבה שלה מסורה בכל ליבה מראשונות הגננות בארץ ישראל. ביד הנדיב יש שם ליד אשתו של כתוב אישה מסורה, שם כתוב אישה מסורה שעשתה כל חייה מה שבעלה ביקש. ואני הסתכלתי על זה ואמרתי רק שאשתי לא תראה את זה. רק שאשתי לא תראה את זה. כי אני ידעתי, אני אכתוב בראש. והיא פתאום מסתכלת ואומרת לי, אתה ראית מה כתוב על המצבה הזאת? אתה ראית מה כתוב? אמרת לה, אני לא ראיתי, אני לא קורא עברית טוב, אני מאוד מצטער. אז היא אומרת לי, אתה מאמין שאף אחד לא חשב לרגע שזה לא בסדר? רק בגלל שהיא עשתה למען בעלה צריכים לשים לה מצבה כזאת? אבל פה במקרה הזה היא הייתה מסורה בכל נפשה, והייתה מראשונות הגננות בארץ ישראל. הגן הדוגמאי, שהיה הגן הראשון בתל אביב הקטנה, היא הייתה בין ארבע המייסדות שלו. ואם אבי האריך ימים, זה קודם כל בזכות המסירות שלה, הדאגה הייתה ראיה ועזר כנגדו בכל אשר עשה. אני מוכרח להגיד לך שזה לא רק האבא שלך, יש מחקר ברור שאלה שהאריכו ימים היו אנשים שהייתה להם ראיה לידם עד מותם. תראו, זה מעניין.
זה מעניין, והיא בכל זאת חיה יותר. על כל פנים, סדר יומו היה מורכב משלוש משמרות. בבוקר, ב-4 ו-5 בבוקר, הוא היה קם לעבודת הגן לפי עונות השנה. אחרי זה העבודה הייתה בהגנת תוצרת הארץ, וברבים הקדיש אותם לכתיבת מאמרים בשאלות הזמן שפורסמו בדבר ובפועל הצעיר, ולפעילות ציבורית, כאיש ציבור שהיה צמוד ונאמן לשמעון בן צבי, שהיה לו כאח ורע, תחילה בוועד שכונת בורחוב, אחר כך במועצה המקומית גבעתיים, ואחר כך במועצת העיר, כשנושא החינוך והתרבות היה בתחומו ובראש מעייניו. היה איזה שיר שרצית לקרוא, של מי השיר הזה שרצית לקרוא? אז השיר הזה, אני אולי אקרא אותו עוד דקה אם אפשר? כן. בכל אופן, עם הקמת המדינה, הוא עסק בהדרכת מושבי העולים בדרום ובנגב, והיה מלווה את עבודתו זו יום יום בנסיעות, ברשימות שהיו נקראות מדור שהופיע בפועל הצעיר ביישובים מתאבים. ולאחר שפרש לגמלאות, הוא הקדיש את אחרית ימיו לכתיבת 13 ביוגרפיות, כתיבה ספרותית, על אישי המופת של העלייה השנייה והשלישית, כהרצפלד, יבניאלי, נוח נפתולסקי ועוד אחרים. וכתיבה מיוחדת הוא הקדיש לזכר בנו הבכור ואחי חוקר הטבע טוביה קושניר. פה כדאי להזכיר שהאח הבכור היה בן הלמד ה' ונהרג בשיירה הזאת. כן. ורחוב הלמד ה' נמצא במרכז גבעתיים, ויש לי הרגשה שהתרומה שתרמה משפחתך והאבדה הגדולה הזאת מיוצגת היה, כאן. הוא אכן היה אבדה גדולה, שב-24 שנות חייו הקצרים הספיק, היה מאחריו תרומה רבת הישגים ורבת ערך לחקר הטבע החי והצומח של ארץ ישראל, במאמריו שהספיק לפרסם בנייצ'ר באנגליה, בג'ורנל אוף ג'נטיקס באמריקה, זכו לציטוטים ולהזכורים עשרות שנים אחרי מותו. אתם צריכים להבין שזה מדובר על שנים שבהם לא היה אינטרנט ולא היו טלפונים מלכותיים ולא היה כל הטכנולוגיה של היום, הוא מגיע לפרסם בארצות הברית, זה לא דבר שצריך לקחת בקלות. כן, זאביק. אז היה זה... לו אח, הוא צנוע, אחיו דוד קושניר, אלוף הארץ בקפיצה לרוחק, 7.48, סיוע לא נשבר את זה 20 שנה. זה סי היסטורי עד היום? לא, שברו אותו, אבל... כן? על כל פנים, הספר הזה של טוביה, מחקרי טבע ומכתבים, והספר שאבי כתב, והאיריס עם אדם פורחים, היו לו עדים רבים, ובמיוחד מקוראים שכתבו שהספר הזה נתן להם השראה וכיוון בחייהם, והיו באים לגבעתיים לבקר את ביתנו. אורי, תן לנו את השיר, תן לנו את השיר שאתה רוצה לקרוא. הנה בא השיר, ואחד מהם, שמו היה אבינועם צימרמן, בן משמר השעון, כתב את השיר אחרי 20 שנה, ממותו של אבי, טלפן אליי, ושלח לי את השיר שפורסם אחר כך גם במוסד, מוסף לספרות של מעריב. שיר לאב שקול. האיש שהיו לו פרחי גן עדן, לזכרו של שמעון קושניר מגבעתיים ובגעגוע. הקשר שבין אדם לאדמה, האיש שהיו לו פרחי גן עדן, ששכל את בנו טוביה וכל העדן, שכך כל חייו דאג לבנו המת, להזכיר אותו שהשכחה קלון, האיש בעל כתב היד שכתב כך וכך נורא, ובכל זאת צריך להיות סדור, כך הכוח בידו והטוב שבידו, כוונות טובות, אדמה טובה, הכנסת אורחים וכבוד לאדם, לאדמה, למי שעשה, למי שנפל, שוב בגן עדן, ציפור גן עדן, הרבה לפני שהיה גן העדן נמכר בשווקים. דוקטור אורי קושניר, יצחק נוי, אתה יושב כל כך בשקט שאני מתחיל לחשוש. 1920 עד היום, מה קורה בגבעתיים? ואני רק קודם כל לגבי השקט, אני פשוט הרחקתי את המיקרופון, כשהמיקרופון קרוב אליי, אני לא סותם את הפה. זהו, זה מה. אתה מבין, זה כבר 53 שנים. הוא רואה מיקרופון, הוא ישר מתחיל לדבר.
טוב, אני רציתי להעיר הערה לגבי מה שאמרת על המלחמה שאבא שלך ניהל למען תוצרת הארץ, ואני עלו מלא וגדוש אינפורמציה לא נחוצה. אז יש לי זיכרון ילדות בדבר לילדים משנות המלחמה, יש לי את הפסוק שנתקע לי בראש, הוא הרסן מאוד חרוץ, תנו לו רק תוצרת חוץ, שמו בר חוץ. זה הופיע בדבר לילדים בימים ההם. טוב, בואו נגיע, נחזור לענייננו גבעתיים. אני לא בן גבעתיים, ואני יליד מושב נטעים, צמוד לראשון לציון מדרום. המושב הוקם ב-32, לא כמו שכונת בורוכוב 10 שנים יותר מוקדם. ואני גר בבית שבו נולדתי 10 שנים יותר מאוחר. נולדתי ב-42 והיום אני בן 76. אני מספר לכם את כל זה כי הקשר שלי לגבעתיים מגיע דרך יליד שכונת בורוכוב, הוא גיל אלדמה זיכרונו לברכה, שאותו הכרתי מצוין, היינו ידידים גם ברשת בית של כל ישראל, ששם היה לו שולחן והיה לי שולחן, כיסא, ובילינו הרבה שעות ביחד, וגם בוועדה המשפטית של אקום, שבה הוא היה חבר, ואני הייתי חבר, ושם יכולתי גם לראות אותו במלוא יפעתו, אני אומר, כי אתה עוסק בוועדה בסופרים, משוררים, זמרים, שהיו פעם השמיים הם הגבול ולא ידעו לנהל את חייהם והגיעו לזקנה וסיבה. כשאתה למעלה, אומן גדול, אתה חושב שזקנה זה משהו שמוקנה למישהו אחר, לא לך. ובא יום וכבר לא מזמינים אותך ולא רוצים אותך ואתה נדחה ואין לו... אל תצביע עליי בבקשה. מה אתה אומר? אל תעשה לי כאלה. לא, כן? אני הצבעתי באוויר. אני מכיר את זה, אני מכיר את זה. אתה מכיר את זה, גם כן? אני מכיר את זה, גם אני. All too well. ומגיעים גם אומנים לפת לחם, ואני זוכר את גיל, זיכרונו לברכה, איך בוועדות שצריך לקבל החלטות לעזור לאומנים מסכנים ולסופרים מסכנים, איך הוא עומד בפרץ כל הזמן, הטוב לב שלו. אני לא אומר את זה מבחינת אחרי מות קדושים אמור, אלא שהוא היה טיפוס כזה באמת ובתמים. אתה יודע, כל אלה שבעצם שומרים על האחרים, האחרים שומרים עליהם. כי כל הזמן במזנון בכל ישראל הוא היה יושב וכולם היו באים מסביבו ומדברים איתו ומבקשים ממנו דברים. אומרים שאדם לא מת ביום מותו, הוא מת ביום שאחרון האנשים שהכירו אותו הלך לעולמו. תחשוב על זה רגע. עכשיו, הקשר שלי עם גיל התחיל מזה שאני, הוא סיפר לי הרבה מאוד על שכונת בורוכוב, ואני גיליתי לתדהמתי שאנחנו באים מאותו הכפר. מפני שזאת הייתה מפאי בשנותיה הטובות ביותר. ויסלח לי ידידי וראי שלמה נקדימון שהוא בא, שלמה הוא ימינה מצ'ינגיס חן. אז קבלו את זה ברוח טובה, אחר כך הוא יגן על עצמו, זה בסדר. אני טוען שאין ימין. מיקרופון, מיקרופון. כן, בסדר, בסדר. הוא מתכוון לומר שאין גבול לימין, אבל אני עוזב את זה. ואני גיליתי, אני גיליתי שגם גיל וגם אני באים ממה שנקרא הסוציאליזם הרך. זה לא במקרה שכונת בר בורוכוב, לא במקרה הסוציאליזם הציוני, לא במקרה העובדה שאתה נלחם למען מדינת ישראל, ומי כמו גיל יודע את זה. הוא איבד רגל כשהוא היה פלמחניק, איבד רגל מעל הברך, וזה סיפור אחר שאני לא יודע אם נגיע אליו, אבל מכל מקום הציונות הסוציאליסטית המפייניקית הזאת שהייתה הרבה יותר מעודנת גם שמאלה וגם ימין לה, היא הייתה התשובה הנכונה, היא הייתה התזה הנכונה, והיום היא נעלמה לנו, ולא מעט אנשים מהסוג שלי, ואני בטוח, אני לא רואה אתכם כי יש עליי זרקורים ואני מרגיש כמו בחקירת משטרה. אני מניח שלמשפחה המעוללת פשוט אנחנו התייעצנו עם איסר הראל המפייניק ואמרנו שים עליו אור. כן, כן. אבל אין פה ריח של ליזול. לא, לא, אין כאן ריח של ליזול וכל היתר. וראינו את התרומה העצומה
של שכונת בורוכוב, של אנשים בעצם עניים, עובדים קשי יום. גם אני באתי מבית כזה. אתה יודע למי אני מתכוון, אני לא רוצה להגיד את שמו ברבים, בחור שפרנסתו, אני מעיז לומר, על כך שהוא היה מזרחי מקופח. יש כאלה, יוסי. למה אתה פונה אליי? אני הרי קרקובסקי. על מה אתה מדבר? אתה קרקובסקי לגמרי. נו, וכשאני סיפרתי לו שאנחנו, אני נולדתי בבית שבו השירותים היו בחצר, ובשכונת בורוכוב המצב לא היה שונה בהרבה. אני מוכרח להגיד לך שאצלנו השירותים היו בתוך הבית, והיו משרתים שמגישים לך גם את הנייר וגם את המגבת. אז אל תתחיל איתי, כן? אתה יודע שבמאות ה-16 וה-17 היה תפקיד מאוד חשוב של, סליחה על הביטוי, מנגב התחת של המלך. אתה יודע שהיה דבר כזה? זה הטוכס וושר. כן, משהו כזה. אבל אני למדתי על הזהות הרעיונית ועל אותו געגוע שיש לכל כך רבים מאיתנו, ואני מקווה שזה יעלה בהמשך המפגש שלנו, על אנשים מהסוג שלי שמרגישים, אולי בצדק ואולי לא בצדק, שארץ ישראל נגנבה מהם. אם אתה מבין למה אני מתכוון. הגעגוע לאותם ימים שהוצגו כל כך יפה על ידי גבעתיים בשנותיה הראשונות ועל ידי המושב שממנו באתי. ואנשי הפלמ"ח שהיו כל כך הרבה מתנדבים, אלה שלא הלכו לאלכסנדרוני, מגבעתיים ומה המושב שלי. אני רק רוצה להזכיר לך שהאדון בורוכוב היה פרנק. אז אל תתחיל. אם אתה אומר. אז אני אומר, עובדה, הנה זביק, תגיד לנו מאיפה הוא בא. לא, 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 תגיד, בבקשה, בבקשה. האוב, בורוכוב, חסידוב, זה בן של... הוא לימד אותי, זה או קפקזי או בוכרי. הוא היה בוכרי. בורוכוב היה בוכרי, אוב, בורוכוב, זה בן ברוך. וברקוביץ' זה גם כן בן ברוך, הוויצ'ים. וברוכיין זה בא מאיראן. וכל, זה בסדר, כן יציק, מה? יש לי חדשות בשבילך, אחד מגדולי סופרי היידיש, יצחק ליבוש פרץ, היה ספרדי. נכון. נו. אז מה אתה מדבר איתי כל הזמן על האשכנזים, כאילו אתה נמצחת, הלו? כי אנחנו מדוקאים, הגיע הזמן שנתרומם. לזה אני מתכוון. יחי הדיכאון האשכנזי. כן. אוקיי. יצחק נוי, חברים. תודה רבה, תודה. אבל משק הפועלות זה אי אפשר לקחת מגבעתיים, זה התחיל פה, נכון או לא? דוקטור אסתר כרמל חכים. עכשיו לאסתר חכים הכל מסודר, יש לה גם חכים וגם כרמל, אז הכל מסודר, יש לה משני הצדדים, היא מסודרת, הכל טוב. אתה רואה, היא מדוקת משני הצדדים. אוקיי, טוב, ערב טוב, תודה ליוסי אלפי על ההזמנה. אז שם שם את התמונות. אז באמת זה לא משק הפועלות הראשון, אבל מי שהקימה אותו הייתה לאה מירון, שהייתה כבר בחוות העלמות של חנה מייזל בכינרת. לאה מירון, לימים אשתו של ברל כצנלסון, שפה הרחוב הראשי, על שמו, שמרה יוסף. על שם נעוריה, גם היא שמרה על שם נעוריה. יוסף. ועלתה ב-1909, הייתה פועלת, והגיעה ל... אפשר להעביר. הגיעה למשק, לחוות העלמות של חנה מייזל בכינרת, וחנה מייזל בעצם לתזה שלי היא זאת שעיצבה את העברייה החדשה, כי הפועלות שהגיעו בעלייה השנייה היו מעט מאוד בסך הכל, היו כ-200 מתוך 3,000 חלוצים, חיפשו דרך להשתלב בעשייה הציונית, והאידיאל המרכזי היה עבודת אדמה, ולא נתנו להם. כמובן שהעיקרים לא חשבו שהמוסקוביות האלה שרוצות לגור יחד עם הפועלים בשטחים לא התלהבו מהרעיון הזה. וזה מתחיל מהסתדרות החלוץ בליטה. כן, אז זאתי זהבה אלדמה לימים, אידיאלוביץ', פה היא הייתה חברת החלוץ, רק מגיל 18, עלתה גם היא, אבל היא עלתה קצת יותר מאוחר, והיא הגיעה למשק הפועלות של לאה מירון, אבל עוד לא הגענו למשק הפועלות. לאה מירון סיימה את חוות העלמות בכינרת, למדה שם, המשיכה אחר כך בבן שמן עם קבוצת פועלות, הגיעה גם אחרי המלחמה, בזמן המלחמה שחנה מייזל הייתה צריכה לעזוב, היא ניהלה את הירקניות שם בחוות העלמות,
ואחרי המלחמה היא בעצם הייתה כבר בוועד של הפועלות. הנה, ב-1921 קבוצת משמר בליטה. אוקיי, אז אלה באמת החלוצות האלה שהגיעו גם בעלייה השנייה וגם בעלייה השלישית, ציפו לעבוד בעבודת האדמה. והחלוצים שעלו יחד איתם בעצם ציפו מהן שהן תהיינה משרתות, עד שחנה מייזל הראתה להם שיש קול נשי בחקלאות, הם אותם ענפי החצר, כמו לול וגן ירק ורפת. מי זאת זהבה? זאת זהבה, מימין, עם הכפייה. תחזיר רגע אחד, מי זאת זהבה? זהבה מצד שמאל עם הכובע השנייה. מי זאת הזהבה הזאת? זהבה הזאת הייתה פועלת במשק הפועלות של משק הפועלות בשכונת בורוכוב שהקימה לאה מירון, והיא הייתה פועלת. הנה היא פה, זהבה אלדמה. הם קיבלו משק אחד עם 30 דונם, לאה הייתה המרכזת, וירד גשם והבנות היו באוהלים, ואז לאה מירון ביקשה מאברהם אלדמה שייתן להם מקום בבית שלו, כי הוא היה רווק, הוא היה בן 41, ואחת מחברה טרסק שעשו שמח בתל אביב, הוא היה, אפשר להעביר מה, לא, מה שיפה פה, מה ש... רגע תסתכל, תחזור רגע אחד, יש דבר היסטורי מעניין, תחזור רגע. העגלים לא שינו את האופנה אצלם עד היום, תראה, הם נראים אותו דבר. אוקיי, אז מאברהם אלדמה עבר למרתף, ששם הוא בנה את הסליק, לימים זה היה הסליק הגדול ביותר בגוש דן, מאות רובים היו שם, ועל ידי המסיבות שלו הוא בעצם הסווה את כל הפעילות צבאית שלו, ופתח העיבור הוא בנה שוב אחיונים על פתח העיבור. אני מוכן להישבע, אני מוכן להישבע. איציק, תאמין לי, זה לא בשבילך, אני אומר את זה. בבית שלנו בבצרה, כל ערב הייתה מסיבה מסוג אחר כדי לטשטש את העברת חומרים לסליקים. היו מביאים לסליק שלנו, היה סליק רציני שמה, וכל לילה היו עושים מסיבה כדי לטשטש את הבלגנים. כנראה שהם למדו כאן מהסליק של אלדמה, כי יום אחד הייתה קבוצה של נשים של המחתרת הציונית בעיראק שישבו על הבמה ואמרה, אתה יודע, אבא שלך היה עושה מסיבות כל הזמן? לא בגלל שהוא רצה לעשות מסיבות כל הזמן, היו צריכים להעביר נשק, אני הייתי מעבירה את הנשק. אז זה חזר על עצמו במקומות אחרים, תראו, וזה כמה שנים אחרי. בבקשה. אוקיי, אז אלדמה באמת, דרך אגב, השם שלו היה אייזנשטיין, הוא בהתחלה החליף את זה לאבן ברזל, אבל אחר כך הוא החליט להחליף לאלדמה, כי הוא אמר שבארץ ישראל... יש לנו בגבעתיים גם אבן טוב, שחשוב מאוד, כן? יש לנו כאן אבן טוב, ואבנים זה עובד שם ביידיש. אוקיי, אז הוא בכל אופן הוא התחיל את האדליידה ב-1912 בתל אביב, הוא היה מורה למוזיקה, שהביא אותו מטמן... יהודה מטמן, אלה המשק הפועלות שלהם. בקיצור, הוא היה בין ראשוני גבעתיים. כל התמונות שלו נסרקו על ידי נדב מן, ומי שמעוניין לראות את התמונות של ימי ראשית גבעתיים יכול לעלות לבי תמונה, לכתוב אוסף אברהם אלדמה, תראו את כל התמונות, כולל התמונות של הבית שלו, שבאמת היה מרכז של חלק מהתמונות האלה נמצאות פה בספר תרבות. גבעתיים מבראשית, וכדאי כן, לעיין בו. אם כבר הגענו לאברהם אלדמה, אז הנה הוא פה עם שני הבנים, גיל ורן, נולדו לו 4 ילדים. גיל באמת הלך בדרכו. גיל ממש דומה לאבא שלו. המוזיקלית. סתכל כאן איזה דמיון. אבל מה שזאב ברקו הביא כאן, וזה אני כן רוצה להקריא, זה את הבנות ממשק הפועלות גרו אצלו בבית, והוא היה במרתף, עסוק בארגון הסליק, ואז הוא ראה איזה בחורה מנקה חלונות, הוא היה בן 41 רווק, עם הצחן בינה, והוא התחתן איתה בסופו של דבר. אבל מה שהכניס זאב ברקן לספר שלו, שגם הופיע בדבר, זה הזמנה לחתונה שלהם. וככה הוא כותב, אברהם אלדמה וזהבה יודלוביץ' מודיעים בזה כי הלכו בדרך כל הארץ ובאו בברית הנישואין עליהם השלום. חברים וידידים מוזמנים לבוא להשתתף בצערם. במוצאי שבת ו' חשוון בביתם בית מועד לכל חי. בשכונת בורוכוב, תנועת האוטומובילים תהיה מהתחלת הערב במשך כל הלילה ממקומם הרגיל במרכז המסחרי על יד רחוב הרצל. במקרה של גשם יידחה הנשף ליום אחר. זאת ההזמנה שלו לחתונה, והוא באמת שמר על מורל גבוה לא רק בתל אביב אלא גם בגבעתיים, העביר לכאן גם את
בית שלו, שהוא פתח אותו לתיאטרון המטטה והקומקום והבימה והאוהל, הוא היה תורם אותו, היה מוכר כרטיסים, וכל הכסף היה חוזר לתיאטראות, לתמיכה בהם, ולכן המרכזיות שלו בגבעתיים בהחלט ראויה, וכדאי שבספר יש פה את הסיפורים אסתר של כרמל חכים. תודה רבה. וכאן במקום הזה, בבית ראשונים, היו ערבי הזמר הגדולים, כאן זה המשיך והמסורת הייתה פנטסטית, היו באים פה לשיר, והשירה פה הייתה כמעין תפילה, או כמעין תפילה בציבור. בואו נראה עכשיו מה קורה מבחינת הדרמות הגדולות, שלמה נקדימון. אחת הדרמות הגדולות בארץ הייתה, אני לא יודע אם זה הרצח הראשון או השני הפוליטי שהיה בארץ, יש לי הרגשה שהוא היה הראשון, אבל יש ויכוח על כל דבר ראשון אומרים לך לא, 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 יש עוד לפניו עוד אחד. ספר לנו את הסיפור, מה קורה? קודם כל, ערב טוב לכולם. אני אמנם תל אביבי מוצער שנולד בחיפה, אבל נהנה מפעם לפעם להגיע לגבעתיים. לא נורא, כי תל אביב היא... זה כן גדול. תל אביב זו האחות הצעירה של גבעתיים. בדיוק, בדיוק. שנית כל, האזנתי, איציק, שאנחנו חברים טובים לדבריך, ופתאום למדתי לדעת שאני איש ימין מוצער, ואני כל חיי חי באשליה שאין עוד ימיני כמוך. כשאני שומע אותך לדבר וכל מיני דברים, ואני תמיד מחליף דברים עם זהב הרעייתי, אני אומר לה, תראי, הוא יותר קיצוני ממני. טוב, עליי אומרים שאני ימין אמיתיטוס, אבל... עכשיו הם מתווכחים מי יותר ימני, ועוד שנתיים הם יתחילו להתווכח מי יותר דתי. ככה זה עובד, לאט לאט, לאט לאט. טוב, אז קודם כל, אני גדלתי בבית חרדי. הנה, אתם רואים? זה מתחיל עכשיו. אני גדלתי בבית חרדי, אתם רואים לפי הקרחת שלי. ואבי אפילו הוא בעל, המנוח הוא בעל פנקס חבר מספר אחת של פועלי אגודת ישראל בארץ. אז זה החלק, נאמר, הציוני של החרדים. בוודאי שזה לא משתווה להפגנות החרדים שאנחנו רואים היום בירושלים נגד צה"ל וכל הדברים האלה. לגבי, אני רוצה להגיד מילה אחת שחשובה לגבי התקופה, אני מדבר על ראשית שנות ה-30, אז אבי באותם ימים עבד ביציקה בבית החרושת וולקן הידוע בחיפה, וכל יום שהיה חוזר הביתה בסביבות 5 בערב באוטובוס היה אומר לאמא ביידיש זיימום וייטר גשיסט, הם שוב פעם ירו עלינו, הם זה דרך ואדי רוסמיה שהערבים היו יורים על הנוסעים על והיה מזל גדול שהוא חזר. אז מאז בעצם אני יכול לומר שעברתי את כל שלבי המלחמות עד היום בצורה כזו או אחרת. כשעברנו לתל אביב, אז התגוררנו בדרום תל אביב, באזור של שבז שם. וזה גם כן הייתה שכונה שהייתה נתונה להתקפות ערבים. אחרי זה עברנו יותר קדימה לדרום תל אביב, צ'לנוף פינת הקונגרס, ואני זוכר שהיו צולפים אלינו הביתה לחלון מחפנבק. זאת אומרת, חיינו את התקופה. האזור של דרום תל אביב היה גם אזור של ארגוני המחתרת, אצ"ל ולח"י. משם הם פעלו. אני זוכר שבבית ספר שבו למדתי, במרתף היה מחסן נשק. זאת אומרת, האווירה הייתה כולה מאווירה, עם ישראל נלחם על מה שהוא רוצה להשיג, וזה לא חשוב בעצם למי אתה משתייך, אם אתה משתייך לימין או משתייך לשמאל, יש דבר שרוצים להשיג אותו. אני מגיע פה ליעקב ישראל דיאן, כי אתה, בו אתה פתחת, משום שהאיש הזה עלה לארץ, את האיש הזה הביא לארץ לא אחר מאשר דוקטור חיים ויצמן. כי יעקב ישראל דיאן היה יהודי הולנדי, גדל בהולנד, היה שם בן של חזן, הפך להיות לסוציאליסט מוצהר,
חזר בתשובה, הפך להיות לאיש תנועת המזרחי, בתוך שכזה הוא עלה לארץ ישראל, ואז הוא הצטרף בעצם לתנועה החרדית, לנטורי קרתא של אז. והפך לאנטי ציוני מוצר. רגע, רגע, עכשיו הוא היה מבאי ביתו של מי שהיה המושל הבריטי אז בארץ, רונלד סטורס, והוא זה שהיה אומר למנהיגים ערביים בפגישות שם בבית, אנחנו שנינו לא יכולים לשבת על אותו כוסא, אם אני יושב פה אתם צריכים ללכת לכיוון אחר. זה היה היחס שלו. הוא עבר מהפך לגמרי אדיר אחרי זה, שהוא הפך להיות אחד מגדולי בעלי הברית. אני אומר פה, כי זה הקטע הדרמטי של המשפחה של עבדאללה, כשהוא עוד היה אמיר בירדן, הוא היה מבאי ביתו, ופה התגלגלה מסכת יחסים כזו שגרמה להנהגה היישובית אז להאמין שהאיש הזה הוא בעצם איננו עצם מעצמנו ובשר מבשרנו. אני הייתי רואה שבעצם הבן אדם הזה היה יכול להיות איזשהו גשר לאותו עבדאללה שהיה אמיר, שאגב הפך להיות מלך בזכות יהודי עיראק, שהלכו לצ'רצ'יל וביקשו ממנו והתחילו עורכים, אתה לא יכול לתת לפייסל להיות מלך ולאח שלו לא. אז הנה, תעשה טובה, תעשה ממנו גם כן מלך, בסגנון הזה. איך הגעת לזה? חכה, בעקיפין. בעקיפין, בעקיפין. אבל הוא יכול להיות גשר, לא? הוא יכול. למה? האיש הזה היה אותו דהן. דהן, אגב, זה בהולנדית, שם שמות המשפחה, דהן זה התרנגול, כי שם שמות המשפחה של היהודים הלכו לפי זואולוגיה. אגב, דהן, יש דהן גם במרוקו, ויש דהן, אלה אנשים שמכרו שמן, אנשי שמן, דהן. בקיצור, הוא העלה את חמת היישוב, זה סיפור ארוך, אני לא אכנס אליו, הוא העלה את חמת היישוב. עכשיו, צריך לדעת שירושלים של אותם ימים, כאילו לא הייתה חלק מהיישוב במדינת ישראל, זה היה כאילו אזור נפרד. היה שם ארגון הגנה חזק שבראשו עמד זכריה אוריאלי, היה שם יצחק בן צבי שהיה יושב ראש הוועד הלאומי, אישיות מאוד נחשבת, וכל הפעילות שם התנהלה כאילו באורח נפרט ממה שקורה. איך זה מגיע בסוף לגבעתיים? הוחלט להוציא את דהן להורג, ואז התחילו לחשוב איך מוציאים אותו להורג. הוא גם היה איש שנוא מאוד. הייתה תקופה כשהוא היה הולך במדרכה, היהודים היו עוברים לצד השני של מעבר לכביש, כי לא יכלו לשאת אותו בגלל שראו בו מלשין בכל המובנים האפשריים. הוחלט להוציא אותו להורג, והוא הבין שעומדים להוציא אותו להורג, ובאחד מהשירים המרובעים שהזכרת בו, שיש בו, זה פותח את הספר שלי, הוא מדבר במפורש, את האקדח יור בליבי, זה בעמוד הראשון מופיע שם. זה שירי ההומוסקסואליות שלו, שהיום מוטבעים על לוחות נחושת בכיכרות בערי הולנד. הוא נחשב לאחד המשוררים הגדולים בשירה הומוסקסואלית. כתוס אופרח טס שירי עד האקדח יור בליבי. יור זה יירה. יירה, כן. אגב, הוא כתב את זה בהולנדית, לא בעברית. זה תרגום, זה תרגום מהולנדית. אבל יש שיר אחד שהוא משחק במילים עבריות, חליל מחלל בחלילי ואני מחלל את אדוני. זה גם שיר שלו. בארץ לא ידעו את הנטיות ההומוסקסואליות שלו. בהולנד כן ידעו את זה, במדינת הולדתו, בארץ לא ידעו את זה. בירושלים ידעו, תלוי מי ידע. ידעו מי ידע, כי בעברית... לא, רצחו אותו. לא, מה פתאום, לא היו דברים עליו. הוא פעל נגד הצהרת בלפור. עכשיו, הגענו לרצח, בוא נגיע עכשיו לגבעתיים, אני מחכה להגיע לגבעתיים. החליטו לחסל אותו בגלל הקשרים שלו עם הערבים. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד,
מספרים סיפורים עם יוסי אלפי. עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי. בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.